לאהוב את עצמך זה לא אגו. הפוך על הפוך על הפוך. אגו נובע כתוצאה מחוסר ביטחון עצמי. שתדעו את זה. אדם שבא אליך ועושה לך דאווינים. אדם שבא אליך ומראה לך את השעון שלו, אומר לך, אתה יודע כמה עולה השעון שלי? אתה יודע איזה שרירים יש לי? אתה יודע כמה אני בהורדות ידיים ניצחתי? מה, איך אתה מאבחן אותו, את הבן אדם הזה? חוסר ביטחון עצמי. למה בן אדם מה מראה לך כמה הוא חכם? למה בן אדם מה מראה לך כמה הוא גיבור? למה בן אדם מה מראה לך כמה כסף יש לו? למה בן אדם מראה לך כמה הוא גאון, כמה הוא זה וכמה הוא זה וכמה הוא זה? אין לו ביטחון עצמי. הוא רוצה עכשיו שאתה תגיד לו שאני יפה, תגיד לי שאני יפה, תגיד לי שאני גיבור, הוא חסר ביטחון עצמי. ענווה נובעת כתוצאה מביטחון עצמי. אתה יודע בדיוק מה אתה שווה. אתה לא צריך לשכנע אותי שאתה בחור גאון. אני צריך לשכנע אתכם שיש לי שכל? לא. תגיד יש לי שכל, תגיד אין לי שכל. אני את שלי יודע בדיוק, השתבח שמולד. אלוקים חנן אותי בקופסה שלי במעט שכל. יש לי אותו מתנה מאת השם יתברך. אתה רוצה תאמין לי, אתה לא רוצה אל תאמין לי. חבר שלך אוהב אותך, אני לא צריך את הפידבקים שלך.